בפספורט שלי כתוב born in China. אז כשאני בא לחזור מאירופה או מכל מקום אחר בעולם לארץ, אז מסתכלים עליי במעבר גבול, שואלים אותי, you born in China? אני אומר לו, yes, I'm born in China. You born in China? Of course, I'm born in China. No, I'm not Chinese, but I'm born in China. שמעתי שאני מסין, הסתכלו עליי כאילו איזה חייזר נפל עליהם. היו אנשים שבאו שם מפתה, אז היית בא מסין, מסביב לזה יש סיפור. לפחות כמה דקות הייתי the center of attention. כשהגננת הייתה שואלת מאיפה ההורים, כשהבן הגדול אמר מסין, היא אמרה, זה לא יכול להיות. כשהבת שלי אמרה אותו דבר, היא גם אמרה, זה לא יכול להיות. וכשהבן הצעיר אמר את זה, זימנו אותי אל הגננת לשאול אותי למה הילדים שלי מפנטזים. המשפחה של סבא שלי גרה באודסה, ומבקשים מכולם לשלוח את אחד הבנים לצבא הרוסי. המשפחה של סבא שלי באודסה מחליטה לשלוח את סבא שלי. הוא נכנס לצבא הרוסי, יש תאריך גיוס, אין תאריך שחרור. ונלחם איתם הרבה מאוד זמן, עד הגדוד שלו הגיע לחרבין. בחרבין ניגש אליו המפקד שלו ואומר לו, תשמע, אנחנו החלטנו שאתה יכול לסיים את השירות הצבאי שלך ואנחנו מחזירים אותך לאודסה. סבא שלי לא האמין לאף מילה מכל מה שהצבא הרוסי אומר, אז הוא אומר, אמרתם לשחרר אותי? אני רוצה עכשיו להשתחרר פה. אין לו פורטה, אין לו איפה לגור, אין לו מה לאכול, שום דבר. הוא הולך ברחוב, פוגש איזה איש, היה נדמה לו שהאיש הזה הוא יהודי. הוא פונה לאיש הזה ואומר לו, תראה, אני השתחררתי עכשיו מהצבא הרוסי, אין לי כלום, במה אתה יכול לעזור לי? הוא אומר לו, אני אתן לך עצה שהיא שווה זהב. אני נותן לך עכשיו כסף, אתה לא אוכל, אתה קונה קופסת סיגריות. אתה תפתח את הקופסה ותמכור סיגריה לחיילים שנוסעים ברכבת. וכשאני נולדתי, כבר היו לו בתים בהמון רחובות, וסבא שלי היה כבר עשיר מאוד. הסבא שלמה מילר עבר עם סוסים מכל המשפחה שלו, מרוסיה דרך מונגוליה לסין. היו 13 ילדים. הקימו מפעל גדול של 40 וכמה מסעיות, שקראו לזה מילרס קומפני. הגבול בין רוסיה לסין זה היה נהר אמור. נהר אמור היה קופא בחורף. הם המתינו לחורף. מצוידים בהרבה מאוד בקבוקי וודקה, לשחד את החיילים השומרים על הדרך. הם הצליחו לחצות את הגבול, והגיעו כל המשפחה לחרבין. סבתא שלי מבית בקרמן, היא למעשה הוברחה לחרבין בגיל מאוד צעיר, בגלל שהיו פוגרומים בעיירה, איפה שהם גדלו שם ברוסיה. אז שהייתה יחסית צעירה, אחותה הבכירה הושיבה אותה לרכבת, והיא עשתה מסע רציני מאוד עד שהגיעה לחרבין. אבא יצא מהעיר סטלינגרד עם מטרה בסופו של דבר לעבור לסין, לברוח מרוסיה. ביום היו יושבים, היו הולכים בלילה,
הגיעו ברכבת מסע לחרבין. יום אחד בשבת הם הגיעו לבית הכנסת החדש. הגבאי חשב שזה איזה שני בחורים, הם לא היו דומים, בפנים היו נראים כמו רוסים. הגבאי יצא, הוא אומר, קח קצת כסף ותלכו מפה. אז אבא אמר, לא, אנחנו לא רוצים ללכת, אנחנו באנו להתפלל. הוא הסתכל עליו משהו כזה, הוא אומר, טוב, הכניס אותו, ואבא זכר את כל הברכות, ביקש לעלות לתורה. הוא שלל לתורה ואמר את הכל, האנשים שם נשארו עם פה פתוח. אבא שלי עסק במסחר, הוא היה נוסע למונגוליה, קונה עדרים, מביא אותם לסין, שוחט אותם, מוכר את האורות, בעיקר הכסף זה האורות, האור של הבקר, לא בשר. מזה בעצם, מזה עשו את הכסף. אבא ירש מהאבא שלו, מהסבא, עסק של יבוא של מוצרי מזון מארצות הברית, מיוון, מיפן, מרוסיה, ומאוד הצליח. אבא שלי, שמו זלמן קיסלוב, הוא היה מהנדס כימאי. אחרי כמה שנים היו לו כבר 3 מפעלים. אחד לשמן, מבוטנים הוא היה עושה את זה, והשני היה מרגרינה, והשלישי לוודקה. אמא שלי הייתה עקרת בית, כי בזמנו אנשים לא עבדו בחוץ. אבא עסק בפרוות, שזה היה מקצוע מאוד פופולרי בחרבין. אמא הייתה מורה לפסנתר. אני גדלתי לצלילי לימוד פסנתר, זה לא תענוג גדול. התחלתי לנגן פסנתר בגיל 6. היום אני בת 85. וזאת עושה. זה היה חיי די מותרות, כי מה שהרוויחו סינים, זה אפשר להשוות את זה אולי לדרום אפריקה, הלבנים והכושים. כן? הם עבדו חצי חינם, מספיק שהיית נותן להם אוכל וגג, וקצת משכורת מינימלית, והיית יכול להחזיק משרתים כרצונך. אמא שלי לא הייתה בימיה בחרבין במטבח. למה? כי היא הייתה מבשלת, לי הייתה מטפלת. מה היא עשתה בימיה? הלכה למניקור, הלכה לחברות, הלכה למספרה. זה מה שהיא עשתה. הדירה הייתה מנוהלת על ידי אמא, בעזרת האומנת האישית שלי, הטבח, העוזרת טבח. הדאגה של אמא הייתה את מי לארח, לאן יוצאים למועדון היהודי בעיר. אמא שלי לא עבדה, הייתה בבית, והייתה יוצאת עם חברות וזה, והייתה לי אומנת ולאחי, והיה אמה שהייתה מטפלת וטבח, ולצוות היה כניסה נפרדת, ולנו היה כניסה נפרדת, זו הייתה דירה של 5 חדרים. ברגע שנולדתי הצמידו אליי אמה, שהייתה צמודה אליי. אתם יכולים לראות כאן נעליים, עבודת יד, שנתפרו על ידי האמה שלי. אלה היו הנעליים הראשונות שלי. אצלנו בבית היה מסיק, שזה התפקיד שלו. להביא את הפחם, לשים בתנור, שהתנור יבער כל הזמן. היה סיני שטיפל בסוסים, בקרקרה. הכל היה דומה לעיר קטנה אנגלית. אנחנו גרנו בבית שהוא וילות ברכבת. זה היה בית די גדול. כשבאתי לבקר שם אחרי הרבה שנים ראיתי שגרים שם 4 משפחות. בית בריטי טיפוסי,
זאת אומרת, בית ויקטוריאני שאפשר למצוא אותו במייפר בלונדון. אנחנו גרנו אצל הבלגים, והבלגים בנו הרבה מאוד דירות. על ידינו בנה המלכה של בלגיה. כל בוקר הייתי צריך ללכת לבית ספר, זה היה מגיע הריקשה שהיה לוקח אותי באופן קבוע, כי זה פרנסה, והיה רץ איתי, אני הייתי יושב בעגלה, זה לא עגלה, זה ריקשה, והוא היה רץ לבית ספר. היה לנו עוזר בית, מה שנקרא סיני, שכמובן לכל סיני קראו ברוסית אנדרי, והוא בעצם היה עושה את הדברים האלה, היה חותך את הקרשים, היה מביא אותם הביתה, היה מכניס אותם לזה, הוא גם היה לפעמים רוחץ אותנו, מנגב אותנו ושם אותנו לתנור. כל המטפלות שלנו בבית היו סיניות, היו הכי נחמדות, באמת הכי מסורות שאפשר לתאר. הייתה לי אומנת סינית שגרה יחד איתנו 5 חדרים בבית, והיה חדר מיוחד בשבילה, עם מטבח, עם שירותים, עם הכל, היא גרה יחד איתנו. כל פעם הייתי קופץ אליה ומבקש ממנה לתת לי קצת מהאוכל שלה, ואוכל חריף כזה פיקנטי. מאוד אהבתי את האוכל הזה. האוכל זה היה בסגנון רוסי. אמא שלי הייתה עושה מאכלים סינים שהיא למדה מהטבח. אוכל סיני היה מאוד מקובל, אבל רק אצל אנשים שלא שמרו כשרות. אצל אבא ואמא שלי לא היה אוכל סיני. אנחנו שיגענו להם את השכל. Chinese chow, זה לא היה, אבל ככה זה לא היה מקובל. אני זוכר למשל שהיינו אוכלים חלדץ, שזה... רגל כרושה. רגל כרושה, גם עם חומץ על זה וגם עם סויה על זה, זה כנראה מהסינים קצת. פירשקי, ורניקי, סירניקי, בורש. הגיעו מרוסיה, הגיעו מהתרבות הרוסית עם האוכל הרוסי. אוכל סיני למדתי לאכול בארץ. הרבה מאכלים חמוץ מתוק, זה היה גם פירושקי וכיסונים ובורש וכל המאכלים הרוסיים, זה היה גם זה וגם זה. האומנת אכלה את האורז שלה עם ירקות, עם חתיכות דג ומאוד מגוון, הכל בטעם סיני ממש. ואני אז בגיל 5-6 כבר למדתי לאכול עם המקלות, עם הצ'ופסטיקס, ובשבילי התענוג היה להיכנס למטבח ולאכול את האוכל שלה. ולה הייתה נכדה שהסתובבה שמה ודיברה סינית. אבל היא הייתה חברה שלי, כי אנחנו היינו פחות או יותר באותו הגיל. בחצר היה לנו גנן, משפחה סינית, שיחקנו ספר, אז חתכתי לילד הסיני את הצמה מאחורנית, יש להם צמה כזאת שהם משאירים, מאוד קדוש אצל הסינים הדבר הזה. ההורים נורא פחד, לא היה להם נעים שהאבא יגלה, האבא של הילד הסיני יגלה שאני, אבל הכל עבר בשלום, הם דיברו איתו והוא אמר, סיו חייזה, הכל בסדר, וזה עבר בשלום. היה לי חבר טוב סיני, שהייתי בא אליו, הוא לא נתן לי לצאת בלי שאני אוכל איתם. כשהיינו ילדים, הסונגר היה קופא, ואז היינו נוסעים במגלשות עליהם, שהיה מגלשת גדולה כזאת, שהסיני היה דוחף אותה. על הקרח היה לו כזה מקל, עם הרגל, וקראו לזה תלקאי. תלקאי זה תדחוף ברוסית, ואנחנו כילדים היינו יושבים בזה ומכסים אותנו עם שמיכה, והיינו מטיילים על הקרח. כשאני נולדתי, הטמפרטורה הייתה מינוס 40 צלזיוס, שחרבין הייתה קפואה לגמרי. נהר הסונגרי שחצה את חרבין, היה גוש קרח אחד גדול.
הייתה איזושהי מסורת שסבא שלי הביא מרוסיה, שלוקחים את התינוק שנולד אחרי שהוא בן שבוע, עושים לו ברית כמובן וכל זה, וחושפים אותו לקור למשך פרק זמן קצר, ואז הוא כאילו מחוסן מהתקררויות לכל ימי חייו. והם עשו לי את התרגיל הזה. ועד היום אני סובל בנזלת ומכל מיני דברים שכנראה שהפטנט לא עבד. אני זוכר שהיו מלבישים אותי בתור ילד איזה 3 שכבות, מעיל אחד ועוד מעיל ועוד מעיל, ועל אוזניים. היו שמים לי כובעים כאלה עם אוזניות, הייתי לפעמים בקושי הולך בגלל כל הבגדים שהיו עליי. מזג האוויר בשנגחאי היה די קשה. החום היה מאוד מאוד חם, קור היה מאוד מאוד קר, ובאמת זה השפיע מאוד על הלבוש, על הכל, כי בחורף אתה מוכרח להיות בפרווה. בחורף, ליד החנויות בחרבין, היה סוג של מעקה ברזל, ו30 מינוס אני שמתי את הלשון שלי על המעקה, והלשון שלי קפאה אל המעקה. ואז המטפלת שלי רצה מהר לחנות של אבא שלי, ואמרה, אני לא יודעת מה לעשות, אי אפשר להזיז אותה, הלשון שלה קפואה אל המעקה. אז אבא שלי בא, והביא סמרטוטים עם מים חמים, וחיממו את המעקה, עד שהלשון השתחררה. כל קיץ עולים על סירות, השייט הסיני חותר לגדה השנייה, חודשיים ימים על שפת הסונגרי, משפחות עם ילדים. גן עדן שאין כדוגמתו. יוצאים לנופש, באזור נופש קיסרי שהיה בפייטאי הו על שפת הים. סוחרים בקתה, טבח, היה מטפל, דואג לאוכל, וחיינו חודש ימים או חודשיים של הקיץ הכבד באזור הזה. אנחנו למדנו 5 שפות. אנגלית הייתה השפה המרכזית, כי כל הלבנים, מה שאיחד אותם, לא חשוב מאיפה שבאת, דיברו אנגלית, זה מה שאיחד אותם. אחר כך רוסית, כי זה מעלייה מרוסיה, שבאו לסין, אז הקהילה הרוסית, דיברו רוסית. אחר כך למדו סינית, כי אתה גר בסין. אחר כך למדו יפנית, כי נתנו הוראה יפנית בכיבוש, שכל בית ספר ילמד יפנית. ואחר כך היינו יהודים, אז למדנו קצת עברית. אז 5 שפות למדתי, אני לא יודע אף אחד מהם כמו בן אדם. כולנו דיברנו סינית חופשית. לא מדבר על דקדוק וספרות, אבל דיברנו חופשית ברחוב. אני הלא השפה המדוברת הראשונה שאני דיברתי את הסינית. אני יודע להגיד את הדברים החשובים כמו אני אוהב אותך. אוקיי? וונאיני. אז זה דבר פשוט, כן? אבל לדבר כמו שצריך להיות, שכחתי. בבית דיברו רוסית. יידיש כשרצו שאני לא אבין. סינית עוד ידעתי לדבר עם ילדים בחצר. ואני מצטערת, לא למדתי. לימדו אותנו בית ספר יפנית. בבית דיברנו רק רוסית, כי אמא שלי דיברה רק רוסית, אבא שלי דיבר יידיש, אבל אמא שלי לא ידעה יידיש, אז דיברו רוסית. כשלא רצו שאבא שלי לא רצה שנבין, דיברו בסינית. אבא דיבר סינית, אבל בסיסית. הוא דיבר גם סינית וגם יפנית. כי זה גם צריך לזכור, שעד מ-31 עד 45 היה שלטון יפני בחרבין. הם היו הבעלבתים בחרבין. היפנים הסתובבו שם בכל העיר, חיילים יפנים, אני זוכר אותם, רוכבים על... יש לי תמונות, פלאשים. אני רואה חיילים יפנים רוכבים על אופניים עם רובים מחודנים, לבושים בתלבושות שלהם. אני כמובן התעניינתי בעיקר באופניים, זה עניין אותי יותר מאשר החיילים היפנים, אבל החיילים היפנים היה צריך להתייחס אליהם בכבוד, לקוד, חס וחלילה אם מישהו לא קד להם או לא נותן להם את הכבוד הראוי, הייתה יכולה להתפתח מזה לסיטואציה קצת לא נעימה.
הייתה עזרה מאוד משמעותית של הקהילה לעניי הקהילה. היו גם כאלה, אפילו בטנזין היו גם כאלה. חוץ מבית כנסת יהודי ובית ספר יהודי, היה גם בית חולים יהודי. היה בית תמחוי, שם גם היו מקבלים ארוחות חמות, שזה דבר מאוד חשוב בעיר כזו קרה כמו חרבין. היה גם בית אבות שם, של אנשים מבוגרים שגרו ואנשים תרמו. הקהילה, היו להם 2 בתי כנסת, היה להם מלון. הקהילה הייתה מאוד תומכת. הקהילה בחרבין ברובה הייתה קהילה לא דתית. בעיר טנזין הייתה קהילה יהודית מאוד מאורגנת היטב, עם בית כנסת, בית קברות, בית תמחוי, מועדון יהודי שנקרא הקונסט. למה קונסט? ככה, קונסט. כולם היו שם בלי יוצא מן הכלל. היו שם, היה נוער, היה ספורט, הייתה בריכה, כל המבוגרים היו שם, כל הילדים היו שם. אמרת קונסט, אמרת הכל. אירועים, תיאטרון, ארוחות ערב, פגישה של חברים, חגיגות לא יהודיות, אוקיי? חגיגות של סינים, של לחגוג. היה מועדון קונסט, מועדון מאוד יפה. כל היהודים היו, היה כבוד גדול. היהודים היו אליטה של האירופאים. שם זה עבד מאוד פשוט, בשיטה הרוסית. שאתה חייב או לדעת לנגן, או לעשות ספורט, או שאתה חוליגן. כל הילדים למדו לנגן, אם זה כינור, אם זה פסנתר. לא היה בית במשפחה שלא למדו מוזיקה. חיי התרבות שם היו בעיקר חיי תרבות מערביים. אז זה התאפיין בקונצרטים שהיו נערכים שם. היו שם מוזיקאים יהודים ברמה מאוד גבוהה, כנרים יהודים, פסנתרנים יהודים. הקהילה הייתה מאוד מגובשת. היה מועדון שהיו נפגשים ואנשים שיחקו במג'אן. אבא שלי היה אלוף על רכיבת סוסים. הסבא יעקב מטלין, בנוסף לזה שהוא היה רופא שיניים בהכשרתו, היה לו היפודרום והוא גידל סוסי מרוץ. והסוסי מרוץ האלה זה היה חתיכת נכס, היו שם סוסים יקרים מאוד והיו תחרויות ובחרבין. אם היית רואה תמונות מאותה תקופה, היית חושב שאתה נמצא בלונדון באיזשהו פרבר שם, ששם נערכים זה, חיו ברמה ממש גבוהה. בקהילה היה מועל שמעל את הנולדים בחרבין. המועל שמעל אותי, זה מסיפורים שאני יודע מהמשפחה, שהוא מעל גם את אבא שלי. כשהוא מעל אותי הוא היה כבר בן 90, וסביר להניח שהוא עשה את העבודה בסדר, כי אין בעיה. סבא שלי שמר כשרות, אוקיי, ידעו, חזן, שמר כשרות, הוא יודע. הוא ידע גם עברית, אבל לא הבין בדיוק מה הוא אומר. אבל הוא ידע את כל החזנות וכל הדברים. עכשיו, ההורים שלי היו אפיקורסים. ההורים שלי לא לגמרי דתיים. לא היה קשר בינם לדת. אבא שלי לא ידע מה זה בית כנסת. היו חוגגים גם את הפסח וגם את הפסחא. אנחנו שמרנו על שבת, אבא שלי שמר מאוד. הוא לא הרשה לי ולאחותי לכתוב בשבת אפילו. לא, כן, לא... לא סיפרת לי את זה. אז אני עכשיו את שומעת. בית אצלנו היה יהודי. הדלקת נרות, קידוש לשבת, זה היה. הייתי הולך עם אבא כל יום שישי בערב לבית הכנסת החדש. היה לו מקום כבוד, הכי קרוב, מה שנקרא, לארון הקודש. את הבר מצווה שלי חגגתי ושרתי את ההפטרה בבית הכנסת בשנגחאי, בבית הכנסת המרכזי של יוצאי רוסיה בשנגחאי. ביום הזה אני זוכר שהובילו אותי לבמה המרכזית. למעלה הייתה עזרת נשים והתחלתי לשיר.
עכשיו, באותו בוקר לפני השירה שתיתי חצי כוס של גוגל מוגל, זה מין עשוי מביצים תרופות, וקיבלתי הרבה קומפלימנטים, היה לי קול מצוין, קיבלתי הרבה קומפלימנטים על השירה העצמית, שגמרתי לשיר, אנשים למעלה זרקו על כולם סוכריות. אני זוכר בתור ילד, שמתי בכיפור ואכלנו מצות, בבית כנסת חבשנו כיפה. והליל הסדר היה חגיגי ביותר. לא היה דבר כזה שלא חגגו. הורים, אנחנו תמיד היינו מחפשים אותנו והיינו מסיבה בבית ספר, וקהילה יהודית הייתה עושה מסיבה תמיד באיזה עולם הגדול. כולם היו מתחפשים, כמובן כל הבית עבד על זה. אני זוכר פעם אחת התחפשתי בתור קאובוי. חנוכה היה תמיד חג שמח בבית ספר יהודי. נדל היה מכין שירים לילדים, מנגן בפסנתר, ושרנו שירי חנוכה. הבית ספר שאני למדתי, זה היה בית ספר רוסי, רוזה ואשכולה. בית ספר ורוד, כי הבניין הוא ורוד. והצוות של המורים, החומר הלימודי, זה הכל היה מרוסיה, עם סטלין ועם לנין וכל הדברים האלה. היה בית ספר יהודי, ממש יהודי. שפת האם בבית ספר לא הייתה עברית כמובן, הייתה אנגלית. ועברית למדנו בתור שפה לתפילות. למעשה לא הבנו שום דבר, מה שאנחנו קוראים. למדנו תנ"ך, פעם בשבוע עברית, וזה היה עונש. זה לא התאים לכל הרקע שלנו. בבית הספר העברי למדנו לימודים כלליים, לוח כפל עד 12, מכיוון שהכל הלך בלירות סטרלינג, לירה סטרלינג, סיקספנס, גם קיבלנו שיעורים על יהדות. הם גם חייבו את כולם ללמוד יפנית בבית הספר, מכיוון שיפן שלטה. הבית ספר היה בעצם בית ספר אנגלי, הכל היה באנגלית. המנהל הבית ספר היה בחור יהודי, דוקטור קגן. למדו רוסית בבית ספר, למרות שזה היה בית ספר יהודי. הלכנו במדים, שכללו חולצה מיוחדת וכובע. כובע של קצינים, מה שפה היו הולכים. היו לנו מדים שחורים עם כובע מצחייה, והמחנכת הייתה אישה רוסיה, שהיא לימדה אותנו רוסית. למדו עברית בשפה, במבטא אשכנזי. ללמוד לכתוב ברוסית אז, אתה משתמש בעט וכסף, דיו וכסף. אמא שלי ישבה לידי עם סכין גילוח. שאם הפס היה יוצא עבה מדי, הייתה עם סכין גילוח מגרדת, שזה יגיע לעובי הרצוי. אבל זה היה בית ספר יהודי, והיו הצגות. הייתה הצגה, אני הייתי רבקה, מחזיקה כאן את הכת, ויוסי הולך עם כבשים להשקות אותם בבאר, ואני נותן לו את המים. הספר שאתם רואים פה, זה ספר שנקרא ילדות, וזה ספר שלמדתי בו עברית בחרבין. התעורר חביבי, שמע, זה קורה בה, וזה קורה מה. כולם אפוא יכיר, קום מהר, ובין הערים תהיה ער. לבש ורחץ ספרך כך, ולבית הספר רוץ ושמח. אני בתור ילד הרגשתי אנטישמיות. שמי? של רוסים הלבנים שהיו שם. סינים לא היו אנטישמים. הילדים היו אנטישמים. הצרפתי היה אומר לי, סל ז'ואיף, ועל המקום הוא קיבל בוקס בפרצוף, נשכב על הארץ, וכעבור כמה דקות המשכנו לשחק. הרוסי היה אומר ז'יד, כן, מכות על המקום.
טה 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 טה. כל החברים שלי ואני היינו בית"ריסטים. אני באתי לבית"ר, הייתי, אני חושבת 7, 8, 10, לא יותר מזה. לימדו אותנו עברית, לימדו אותנו סיפורים על ארץ ישראל. שיחקנו שם ולמדנו ספורט, שמענו את החדשות האחרונות שהגיעו מארץ הקודש, מה עשינו לאנגלים ומה האנגלים עשו לאצ"ל. למדו קרב מגע, ממש קרב מגע. יכלו ללכת ברחוב, בחורים צעירים יהודים בית"רים, ואף אחד לא ניסה להתעסק איתם, כי פחדו מהם. שם למעשה למדנו לקראת עלייה לישראל. גם להרביץ מכות, גם לראות ברובה. בבית"ר העיקר זה האידיאולוגיה. אבא שלי תמיד היה מספר לי מה אמר ז'בוטינסקי ומה אמר ז'בוטינסקי. מפעם לפעם הגיעו שליחי האצ"ל, ואז הייתה תהלוכה ומסדר מסודר עם מדים מלאים לפי הגילים. מאוד התגאינו, היו לנו מדים, הקפדנו ללבוש מדים. מדי בית"ר שלנו היו בצבע חאקי, עם מכנסיים קצרות בקיץ, עם ארוכות בחורף. אבא שלנו, דוקטור וילם מיינצר, נולד בהפנהיים ב-13 במאי 1909. הוא גדל בעיירה הפנהיים, למד את מקצוע הרפואה. כשסיים את לימודיו, רצה להתחיל לעבוד כרופא. היטלר עלה לשלטון, לא יכל לעבוד כרופא. אז הוא הלך בעקבות העבודה. אבא הגיע לסין בסביבות שנות ה-39-38. הגיע למשרד הבריאות הסינית, ושם הציעו לו עבודה בכפר נידח שנקרא סיצ'ו וילג'. והוא נסע לכפר, ופתאום באמצע הדרך שומעים איזה רעש של מנוע, והאוטו נעצר, לא יכל לנסוע יותר. ואז פתאום עובר איזה רכב צבאי ממול, עוצר, יוצאת איזה חיילת. אישה סינית צעירה, יפהפייה, עם מכנסיים צבאיות וכובע קסדה על הראש. רואה את האגזוז שהוא שבור, היא מוציאה מהתיק שלה איזה אגד וחובשת את האגזוז כאילו שזה היה איזה עצם שבורה, וזהו, וממשיכים לנסוע. מגיעים לכפר והוא בודק את הילדים, ואז מסתבר שהאחות שעובדת שם זאת אותה יפהפייה שתקנה להם את האגזוז. הוא הזמין אותה לעבוד איתו במרפאה, והיא הייתה גם אחות וגם מתורגמנית. היא החליטה שמכיוון שהיא נישאת ליהודי, היא חייבת להיות יהודייה. הלכה לטסט ראשון בשנגחאי, נכשלה. הלכה לטסט שני, הכשילו אותה. היא הלכה לרב של הקהילה ואמרה לו, אם בטסט שלישי אתם מכשילים אותי, אני לא אהיה יהודייה. עברה. אישה סינית היא הולכת אחרי בעלה, באש ובמים. הוריי נולדו בגרמניה, ואבא שלי היה ביזנסמן שעסק היו לו עסקים, והמצבם הפיננסי היה טוב מאוד, והכל היה בסדר עד ליל הבדולח. ספרי התורה ובתי הכנסת נשרפו וזה, והחנויות נשדדו. קיבלנו אולטימטום לעזוב את גרמניה עד 39, מרץ 39, אולטימטום.
שנגחאי הייתה המקום היחיד שאליו אפשר היה להגיע בלי ויזה. הם היו היחידים שאפשרו ליהודים להגיע. היינו יקים, אוסטרים, עיראקים ורוסים, וגם פולנים הגיעו. אנחנו גרנו ברובע האינטרנשיונל, מה שנקרא, הבינלאומי, אז. עכשיו יש הוראה מהנאצים, מהגרמנים, להכניס את כל היהודים שבאו מ-38 במקום, מה שנקרא concentrated area, שזה נהפך להיות הגטו של שנגחאי. היה צריך לעבור לגטו. אז המשפחה של אמא שלי, שגרה מחוץ לתחומי הגטו, נאלצה לחפש מקום מגורים בגטו, שכבר גם ככה היה עמוס וצפוף. גרו ממש משפחות שלמות, גרו באולמות גדולים ביחד. אנחנו לא ידענו בכלל על השואה, שום דבר. אני הלכתי לבית ספר, ואפילו הגטו שלנו היה חופשי, יכולנו לעשות מה שאנחנו רוצים. ובית ספר בטח הכל היה בסדר, אבל ההורים שלנו סבלו. ההורים סבלו. בזכות המעבר לסין, חייהם ניצלו. בהחלט זה היה כל הזמן, כי גם היה ברקע הקטע של מה שקרה לאלה מהמשפחה שלא הגיעו. כשאני שמעתי בפעם הראשונה, ואני ילדה בת 10 בערך, על השואה, אני בבית יעקב, ואני שואלת את הרב שלי, אז הרב שכטר, איפה היה האלוהים? מי יודע את דרכו של אלוהים, אומר לי הרב. אמרתי לאבא שלי, אבא, אני לא מאמינה יותר באלוהים שלך. כל המשפחה הלכה, ואז אמרתי, אבא, יותר אל תדבר לי על דת. אני גמרתי, נהפכתי לאתאיסטית עד היום. אבא שלי תמיד אמר, כשבאים קומוניסטים צריכים לברוח, אפילו באופק. הצבא האדום נכנס לחרבין, זה היה הסוף של החיים הטובים של היהודים בחרבין. הצבא האדום אסר את כל מנהיגי הקהילה. הגלו את כולם כאילו לרוסיה, אבל לפני שהגלו אותם, אבא שלי היה פרוון, ולאמא שלי היה מעיל פרוון מאוד יקר, והקצינים הרוסים מאוד אהבו דברים כאלו. חברים שלו התארגנו ושילמו כופר, כמו שאומרים, והוא שוחרר. הם היו חוטפים יהודים ולוקחים אותם. את אבא שלי חטפו מהחנות ולקחו אותו לרוסיה לעבוד בעבודות פרח. האידיאולוגיה של הקומוניזם גרמה לזה שבעצם כל אלה שהיו סוחרים, לא היה להם מה לחפש שם. היהודים עזבו את סין לא מתוך אהבת מרדכי. באו הקומוניסטים, התחילו להלאים רכוש. אמרו, אין פה מה לעשות. הסינים אמרו, סין לסינים, כל האירופאים החוצה. העיפו אותנו משם. כי באמת, אם לא היו בקומוניסטים, לא היית מדבר איתי עכשיו. מיו קונצנדן, מיו צונגו חווה, מיו קונצנדן, מיו צונגו חווה. קונצנדן, לה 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 לה, קונצנדן, לה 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 לה. קונצנדן זה היה השם של המפלגה הקומוניסטית שם.
אז מיו זה אין מפלגה, אין סין. כל בוקר היו עוברים חבורה של ילדים עם עניבה אדומה, והיו הולכים עם מצלתיים ושרים את השיר הזה. המצב הכלכלי התחיל להידרדר בצורה בלתי רגילה. הקהילה היהודית התארגנה לעזוב את סין, חלק באו לארץ, משמעותי, חלק אפילו יותר משמעותי, עזבו את סין עברו לאוסטרליה או לארצות הברית. זה לא היה בתוכנית שלנו, כי אנחנו כמשפחה שורשית יהודית, המחשבה שלנו הייתה רק לעלות לארץ. אבא שלי הגיש 2 בקשות, אחת לארצות הברית ואחת לישראל. אבל יצא הגורל, וישראל הגיעה מקום קודם. כשנודע שסוף כל סוף יש לנו מדינה, וההחלטה נפלה לעלות לישראל על מנת לבנות מושב של תנועת החירות. אני לא יודע למה ההורים החליטו לבוא לישראל, אבל אני זוכר שהם התכוננו, כי הם אפילו לפני שעלינו לארץ, הם לקחו כמה שיעורים לעברית. כילדים לא הרגשנו את זה, זאת אומרת, ההורים אמרו לנו, אנחנו מתחילים לארוז, אנחנו כולנו נצטרך לנסוע. אמרו לנו, אין שום דבר בישראל, אין כלום. אתם צריכים לקחת איתכם הכל. היו תנור חשמלי, היה מאוורר חשמלי, היה שואב אבק חשמלי, היה הכל היה לנו. תיקחו את הכל, בישראל אין שום דבר. בארץ אין כלום, תביאו הכל, כולל תפוחי אדמה. לסבא וסבתא היה ויטרינה, ובפנים עמדו כל כלי הבדולח. וסבא טרח ועטף את הכל בנייר, עיתון וזה. ואז ארזו את הכל בארגזים. והגיע סוס עם עגלה, ומעמיסים עליו את הכל. והסוס התרגז, ונעמד על רגליו האחוריות, והארגז עם כל כלי הבדולח עף והתרסק. אנחנו כולנו גרנו, אנחנו גרים שם זמנית, שזה לא הבית. האבא שלי היה אומר, את תגדלי, את תסעי לפלסטינה. אני רק זוכרת שכולנו עמדנו על הסיפון, וראינו את ינזין מתרחקת, ומאי שם הגיע מישהו עם אקורדיון, התקווה. וכולם שרו התקווה. כולם שרנו התקווה, רקדנו על הסיפון. ב-24 לדצמבר 48' עלינו על אונייה ווסטר ויקטורי, והיו רבים מהקהילה של שנגחאי על האונייה. זו הייתה האונייה הראשונה שיצאה לישראל. חצי אונייה אנשים מאירופה, חצי אונייה התושבים היוצאי רוסיה. חלק גדול אנשי בית"ר. עכשיו, ההפלגה מסביב לאפריקה הייתה בשבילי, בתור ילד בן 13, הייתה יוצאת מהכלל. ההורים שלי, היה להם סיוט מיהדות התורה, לי הייתה הרפתקה שאני זוכר אותה עד היום. אתה מבין? מי יכול, ילד אחד בגיל 11 רואה את סינגפור, את מנילה, את דרום אפריקה, את האיים הקנריים, את זה. ההורים שלי מפחדים שהאח שלי בן 2 נופל למים, זה לא משנה שום דבר, אתה מבין? אבל אני זוכר את זה כמשהו טוב. בהונג קונג עלינו על מטוס, ובריטיש איירווייז, והגענו דרך סעודיה. בתקופה ההיא, אני זוכר שהמטוס נחת בסעודיה, ולא הרשו לנו לצאת. ואמרו שאתם לא נוסעים לישראל, אלא נוסעים לבריטניה. עלו 2 סעודים, שחורים כאלה גדולים, ועם כד, עם מים איומים, אני לא הייתי יכול לשתות, ורוב החנייה
עד שתדלקו ואת הכל ישבנו בתוך המטוס. כשהגענו לסינגפור, נפלו עלינו סירות קטנות של הסינגפורים. על הסירות האלה היו ערימות של קוקוס. אנחנו תפסנו את הקוקוסים, ואחרי הקוקוס העשירי קיפלנו וזרקנו להם $1. המצרים ב-1949 לא אפשרו לאונייה שמביאה עולים יהודים לעבור דרך תעלת סואץ, היינו צריכים להקיף את כל אפריקה. המסע כולו ארך קרוב לחודשיים. בדרך אנחנו ראינו דגים מעופפים, דולפינים. בחרטום האונייה תמיד הייתה להקה של דולפינים. ים היה סוער למדי, זה בכל זאת דצמבר. כל הנוסעים, ללא יוצא מן הכלל, הוציאו את הנשמה שלהם. כשהגענו לקייפטאון, הגענו על הרציף בנמל, ושם חיכו לנו אנשי בית"ר של קייפטאון. החלפנו כובעים, סמלים וסיפורים. הפלגנו דרך מצרי מסינה בין סיציליה לאיטליה, ישר לחיפה. קמנו מוקדם בבוקר, וכשהגיע השחר, ראינו אז את הכרמל, את הארץ. בשבילי זו הייתה התרגשות ארץ הקודש, פלסטינה. הגענו ב5 בבוקר ללוד, שדה תעופה קטן. ראיתי פעם ראשונה בחיים אנשים יורדים ממטוס שלנו ומנשקים את האדמה. משם לקחו אותנו לשער עלייה, על יד חיפה. גרנו שם, זה היה מחנה סגור. קיבלנו זריקות שם, רמקולים כל הלילה, כל היום, צועקים, מעיראק, מרומניה, מהונגריה, יש שם גן חיות כזה. הגענו לשער עלייה, הכניסו אותנו להסגר, את האוכל חילקו כמו בצבא. בתור עמדנו עם מסטינגים, ואני זוכר בתור ילד, מסטינג אחד היו ארוחת בוקר. היו נותנים גבינה לבנה, ריבה, דג מלוח, ביצה, הכל במסטינג אחד. ובמסטינג השני היו נותנים תה. ואני זוכר בתור ילד לא הייתי יכול לשתות את התה, כי המסטינג היה כל כך חם. לקחו אותנו במשאיות לחדרה, לאגרובן. זה היה חורף, האוהל היה רעוע, וההורים החזיקו את המוט כי היה גשם חזק ורצה שהילדים ישנו, שאחי ואני נשן, אז החזיקו כל הלילה את המוט. זה היה ליל אימים, גשם, זלעפות. אנחנו הגענו אחרי שהיה בתל אביב שלג. קיבלנו צריף עם עוד זוג, והם התחילו לקטר. ואני, שהייתי בדרך כלל ביישנית, אני נתתי נאום פטריוטי, אני לא זוכרת את המילים, אבל אני זוכרת, אנחנו באנו לארץ ישראל למדינתנו. זה מה יש. כשההורים שלי סיפרו על התקופה הזאת, הם אמרו לי שהם היו בהלם מהמעבר הזה בין מה שהיה להם בסין, לבין הנפילה הזאת לתוך משהו שאפילו בטירונות אתה לא מקבל משהו דומה כזה, אוקיי? הכניסו 40-50 משפחות לתוך הביתן הזה הארוך, וכדי שיהיה איזו אינטימיות בין המשפחות, אז כל משפחה שמה שמיכה בין משפחה למשפחה. עכשיו למעלה היו בולי עץ, בלילה פתאום היה נופל משהו, זה היו עכברים. אני בתור ילד זוכר את הבום הזה שהיה נופל עליי באמצע הלילה. זה שינוי קטסטרופלי ממצב שבו יש לך אמה פרטית שרצה אחריך עם כפית ומאכלה אותך וכיוצא באלה, למצב שבו אתה בעצם נמצא בתוך איזה ברק, איזה מין מבנה צבאי בריטי, שכל מה שיש לך זה בין שני וילונות עם איזה 4 מיטות, זה מצב, שינוי קטסטרופלי. קיבלנו צריף במעברה. המעברה הזאת הייתה מורכבת משני חלקים. מצריפים שקראו להם בדונים ומצריפים שקראו להם פחונים. עכשיו, אתה יכלת לבחור איזה
עינוי לקבל, לקפוא מקור באבדונים או להתחמם בפחונים. אבא שלי חלה בצהבת. הוא חלה בצהבת כששלחו אותו להעמיס קרונות בזיבזיב בחול, ואבא שלי, מהנדס השידור הגדול, עבד עם עץ שמה, וכל פעם שהיה חוזר, ואמא שלי הייתה שואלת אותו, תגיד לי, אכלת משהו? הוא אומר, כן. מה אכלת? הוא אומר, חרא בלבן. למרות הפער הזה, בחיים הם לא קיטרו, בחיים לא שמעתי איזושהי מילת ביקורת, לא על המדינה, לא על זה שמתחרטים שהם עלו. הם היו לגמרי שלמים עם ההחלטה שלהם, הם הסתכלו קדימה והם אמרו, זה המקום שלנו פה. ההורים שלי אף פעם לא קיטרו ולא, הם היו פטריוטים, הם רצו לעלות לישראל. בגיל 16 עליתי לארץ, לבד, בית לא היה, ניסיתי כמה ניסיונות להסתדר בקיבוץ, בבניין, ובסוף, אולי בעזרת הידיעת האנגלית שלי, ואחי, שהיה כבר אז סגן בחיל האוויר, עזר לי להתקבל לבית ספר טכני של חיל האוויר. אתה מגיע באמצע החורף, אין חורף. לא היה חורף, הם הסתובבו עם סנדלים. בשנגחאי מי הסתובב עם סנדלים? לבית ספר הלכנו עם תלבושת, עניבה, כובע וגרביים ארוכות עם סמלים של בית ספר. ופה הם מסתובבים כמו הומלסים. הוחלט שליד בנימינה יש שם מעיין, וליד המעיין הקימו לנו שם אוהלים, ולמרבית הפלא הסתבר שאנחנו את השלג באזור הזה הבאנו מסין. ובאותו רגע האוהלים קרסו בגלל השלג, ומלמטה זרמו המים, העמיסו את כל המשפחות על המשאית, והסיעו אותנו לשוני. כל האנשים שהגיעו מחרבין שהיו צווארון לבן, היו שואבי מים וכולי. כשעלינו ארצה, הקבוצה של היהודי סין שהגיעו לארץ, אלה שנחתו בעמיקם, סך הכל רובם הגיעו במצב כלכלי, במקום מעולה, מבתים טובים, ממשרתים, לאוהלים, לאוהלי צבא, ממש אוהלי צבא היינו. מעולם לא שמעתי אותם מקטרים. שלא טוב להם, שלקחו להם, שלמה הם באו, אף פעם לא שמעתי את זה מהם. תמיד הם מאוד שמחו שהם הגיעו לכאן, לפחות ההורים שלי, אני יכול לדבר בשם ההורים שלי, שהם אמרו תמיד, בכל מקום טוב, פה הכי טוב. ירדנו מהאונייה, הבן אדם הראשון שאבא שלי פוגש, בא במיוחד לפגוש אותו, היה אולמרט. קיבל אותו באונייה. אמר לו, תראה, אתה רוצה להיות איש מושב, רוצה להיות משק, יש לנו יישוב של הליכוד, של חירות, לא היה ליכוד אז, היה חירות. בוא תתיישב שם, יהיה לך טוב. איפה זה? חוסן, אחרי מעלות. זה יישוב של עלייה סינית. היישוב הזה רק קם. קשה, מאוד קשה, קיום, מה מתפרנסים. מי שנהנה היה אני, קיבלתי חמור, היה לי פתאום משהו לנסוע עליו לבד במקום אופנוע. אז לי, בגיל שלי, זה היה גן עדן, עירוני, מגיע פתאום לאיזה כפר, שיש הכל, תאנים על העצים, סברס לכתוב. זה היה בשבילי גן עדן. קיבלנו נקודות בשביל לקבל 0.5 קילו קמח, 2 תפוחי אדמה. אמא שלי אכלה רק אורז, היא לא ידעה מה זה תפוחי אדמה. ואבא שלי החליט שהוא כותב מכתב לבן גוריון, שהיה ראש הממשלה דאז, וסיפר לו שהוא הביא לארץ, הוא התחתן עם אישה סינית שהתגיירה, שלא קשה לה מאוד לאכול תפוחי אדמה וחיטה. הוא מבקש אם אפשר לקבל באופן חריג קצת אורז. ובן גוריון השיב לו, ושהיא כן, אכן תקבל שק אורז לחודש. וככה זה היה. בפעם הראשונה שהגענו לאפיקים, ונכנסנו לחדר האוכל באפיקים, אני הייתי לבוש כמובן עם בלייזר, עם חולצה, עם עניבה,
לא שכחו לי את זה עד במשך עשרות שנים עוד הזכירו לי איך אני בפעם הראשונה הגעתי לחדר האוכל עם חליפה ועם עניבה. אני נכנסתי ישר לכיתה א', לא ידעתי, לא הייתי בגן, ישר. אז זה היה קשה. היה קשה להתרגל למנטליות של הארץ. זה בכלל שונה ממנטליות שהייתה בשנגחאי. למשל, אחי תמיד היה לבוש בחליפה ועניבה, והשכנה אמרה פה, זה לא הולך ככה, זה לא מתאים. הבית היה שיכון של דו-משפחתי, חדר, שירותים ומטבח. זה היה הבית עם גינה גדולה. אמא שלי הייתה מאוד גאה בתור ציונית צרופה שהגענו לפלסטינה, לישראל סוף סוף. אין טבח, אין עוזר טבח, אין אומנת, אין שום דבר. התחילה אמא שלי לבשל. הפסנתר הזה עבר חצי עולם בחצי שנה, וניגן והגענו למושב, הביאו אותו. מירב בגיל 5 המשיך את המסורת של משפחה מוזיקלית, של נגינה בפסנתר. בבית שלנו היו המון דברים יפים. אי אפשר היה להביא את הכל, אז אחד הדברים שהם הביאו זה את הכד הזה, עבודת יד. יש פה גביע ליין עם שמי חרוט פה, AK גם פה. זה תיק של אמא של לייבי, שהוא כולו כסף, ואני כבר לא יכולה לפתוח אותו מכיוון שמאוד ישן. היא הייתה הולכת לזה לאופרה, לקונצרטים, הם היו הולכים ככה עם השמלות היפות. זה פמוטים של הסבא של לייבי, מ-1901. כאן כתוב, 1901. זה למשל קופסה יפהפייה, וזה מחזיקי כוסות. זה ארגז עשוי מעץ מיוחד. לקראת הבת מצווה שלי, סבא שלי הזמין אותי אליו הביתה, ואמר לי, תראי, עכשיו אני נותן לך מתנה, שזה מתכשיטי הצאר הרוסי. אני קניתי הרבה תכשיטים של הצאר הרוסי כשהרגו אותו, ואחד מהם זה התכשיט הזה. מאז גיל 12 ועד היום, אני לא מורידה אותו מעליי. הייתי בתקופה מסוימת המנכ"ל של חברה, שלמזלי הטוב, שאני לא יודע איך זה קרה, המשרד הראשי שלו והמפיץ הראשי שלו היה בטנזין. וכמובן שאמרתי שלטנזין לבוא ולהרצות שם על הטכנולוגיה שלנו ולהציג את הציוד שלנו, אני אעבור לבד ולא אשלח אף אחד אחר. ביקשתי יום אחד חופש. זה היום שעברתי את כל המקומות המוכרים לי והחשובים. בית ספר, ביתר. בסוף הגעתי לבית שלי שהיה קשה מאוד למצוא אותו. הכל השתנה. כשאני חזרתי לשנגחאי בפעם הראשונה, רק השדה תעופה אני כבר הייתי לגמרי אאוט. אני זכרתי הרבה מאוד משנגחאי שלנו. הצטערתי רק שההורים שלי לא היו. אני רציתי דבר אחד, להסתובב ברחובות ובשכונה ששם גדלתי בעצם. זה היה בשבילי לבוא הביתה. יש לי תמונה שאימא שלי מצולמת על הגשר, על הסונגרי. הדבר הראשון מה שהיה חשוב לי זה להצטלם על הגשר של הסונגרי. מאוד רציתי לראות איפה נולדתי ואיפה גרתי. כשהגענו לבית קברות בסין, לקחו אותנו לטייל בבית קברות בסין, לבית קברות של היהודים. וראיתי את המצבה של סבא שלי עומדת כמו שהיא, כמו שההורים שהשאירו אותה כשהם עזבו את סין, עם אבן שחורה, עם כיתוב,
זה שורשים. לפי הסיפורים של אבא שלי, הסינים היו אנשים מאוד מאוד פשוטים ובעצם לא היוו גם משקל נגד, כאילו, מבחינה אינטלקטואלית מול היהודים שם, בעצם. לא במסחר ולא בכל הדברים האלה. כשהגעתי לחרבין, הופתעתי מאוד. הם אנשים אינטליגנטים, אנשים מאוד מתקדמים, העיר מאוד מפותחת. רציתי להתאכסן במלון מודרן. אנחנו באים לשם. חבר שלי הלך לדסק, ובדסק רושמים אותו. אני בינתיים מסתובב מסביב, וזה, רואה ספר. יש להם ספר, היסטוריה קצת. אני פותח את הספר, הספר נפתח, התמונה של סבא שלי. אני הולך לדסק, אני אומר להם, זה סבא שלי. אומרים, מה, זה סבא שלך? בוא איתנו רגע לפרוזדור. בוא תלך לחדר אוכל. אני הולך איתו לחדר אוכל, תמונה על הקיר ענקית, התמונה שאני מביא מהבית. סבא שלי מופיע, ישיבה גדולה של כל הקהילה. אמרתי להם, זה סבא שלי. צלצלו לעיתון חרבין, עיתון סיני של חרבין. אחרי שעתיים מגיע עיתונאי. קרני, מיסטר קרני, אנחנו מחפשים אותך וזה. ראיינו אותי, הוציאו מאמר גדול בעיתון למחרת היום. כשמלאו לי 70, אז נסעתי עם שני החבר'ה שלי לטיול הזה של ראשים. כשהגענו לחרבין, אז מאוד רציתי לראות את הבית ספר, והיה קל למצוא אותו, כי זה בית ספר בצבע ורוד. ובכניסה עמד איזה מין כמו קצין כזה, סיני, ולא נתן לנו להיכנס. לא יודע מאיפה, אבל בא לי המשפט, וו סיו חייזה. אני ילד קטן בסינית, ועשיתי לו ככה. אז הוא עושה לי ככה, נכון, נכון, אבל אתה לא נכנס. The Jewish historical buildings in China was my very first teacher in learning about the long-standing friendship between the Chinese people and Jewish people. As someone who enjoys traveling, so I have had the chance to visit the Harbin General Synagogue, the O'Hare Mosque Synagogue in Shanghai, and the site of the old Jewish synagogue in Tianjin. So these old buildings left a deep impression on me. They not only record the lives and experience of Jews who once lived in China, but also bear witness to a tradition of mutual understanding and support between our two peoples. Walking through those old halls, touching the bricks and the stones, so I could almost feel the warmth and kindness that existed back then. In the past, most of my understanding of this history came from indirect accounts and written sources. However, after entering the diplomatic service, especially in my current role as the Chinese ambassador to Israel, I have had many more opportunities to engage directly with Jewish friends who themselves or whose families once lived in China. So hearing their personal stories and family histories firsthand has made the long-standing friendship between the Chinese people and the Jewish people feel much more vivid and tangible. I'm pleased to learn that the Israel-China Friendship Society and the Association of Former Residents of China and Israel are planning to carry out oral history and visual documentation projects. So these oral accounts ensure that those warm and compassionate moments are no longer just part of the past. They become living testimony to the enduring friendship between our two peoples and to the shared future of the humanity.
Telling and remembering these stories is a powerful source of inspiration. In times of hardship, the Chinese and Jewish peoples support each other with deep compassion. So this profound bond is a valuable spiritual legacy that will continue to encourage us to build on the past and work toward a better future, promoting the steady growth of China-Israel relations. מאחר ובחרבין ובשנגחאי ובשאר המקומות הקהילה הייתה מאוד מאוחדת, היה זה טבעי שכשהם עלו לארץ הם רצו לשמור על הקרבה ביניהם, ואכן באותה תקופה, באותם שנים אחרי העלייה, הייתה פעילות מאוד ענפה של כל יוצאי סין ובמיוחד של יוצאי חרבין, שקיימה כאן פעילות של אירועים, של מסיבות, של מפגשים. אני כיושב ראש איגוד יוצאי סין עם הצוות המקסים שלי בוועד המנהל, אנחנו מעבירים היום את האיגוד לשלב הבא, לשלב שבו הצאצאים של אלו שגדלו בסין מובילים את האיגוד. אנחנו מאוד עושים מאמצים גדולים לקרב את הדור הצעיר, אם זה במפגשים, אם זה בתרומות, אם זה בנסיעות שיכירו את המקומות. הילדים שלי, הנכדים שלי מתעניינים, וכך גם כך כל הילדים והנכדים של כל הצאצאים האחרים. אנחנו באמת קהילה מיוחדת.